פלסטיני נוסף נהרג אחר הצהריים מאש צהל בגבול עזה. לפי משרד הבריאות הפלסטיני מדובר בבן 25, הוא התקרב לגדר ונורה. דובר צהל מפרסם לפני זמן קצר את התיעוד הזה, שבו נראה הפלסטיני לפני שנהרג עם כמה נוספים, מנסה לפגוע בגדר. הירוג הוא פעיל בזרוע הצבאית של החזית הדמוקרטית, כך הודיע הערב הארגון. באזורי האימות על הגדר הייתה היום נוכחות דלילה יחסית, אבל בעזה מתכוונים לחדש את המחאה ההמונית ביום שישי. اثبتنا ايضا اننا جنبا الى جنب واننا نريد اسدود ونريد بئر السبع ونريد يافا ونريد عسقلان ברחבי הרצועה צעירים אוספים אלפי צמיגים, הם יובערו לאורך הגדר כדי ליצור מסך אשן שחור שיחסום את שדה הראייה של צלפי הצבא. הפלסטינים גם הצטיידו במרות ובעזרתן הם מתכוונים לסנבר את הלוחמים. שר הביטחון אביגדור ליברמן סייר הבוקר בעוטף וקיים הערכת מצב באוגדת עזה, אחר כך נפגש עם התושבים. גם צד השני מבין שלא כדאי לו להמשיך, ואני מזהיר אותם מהמשך הפרובוקציה. קבענו כללי משחק ברורים ואנחנו לא מתכוונים לשנות אותם. כל אחד שיתקרב לגדר מסכן את חייו. כוח צהל יתר אתמול את התיק הזה, סמוך לגדר המערכת, מלא בבקבוקי תבירה מוכנים לעידוי. פלסטינים השאירו אותו במקום ביום שישי, ובצבא אמרו כי זו הוכחה נוספת שהפרות הסדר היו כסות לפעולות טרור. הערכות הצבא בסוף השבוע הזה תהיה דומה לסוף השבוע שעבר. סדרי הכוחות המתוגברים ישמרו, כך גם נוכחות הצלפים, והוראות הפתיחה באש יהיו דומות. החשש העיקרי, פעולות טרור בחסות ההפגנות.